שלום, מדברת טל מבנק הדרים. איך אפשר לעזור? שלום טל, מדבר מיכאל כהן. אני שוקל לפתוח חיסכון ואשמח לקבל עזרה. בטח, מיכאל. תוכל בבקשה לתת לי את מספר תעודת הזהות שלך? כן. תעודת זהות שלי היא 123 456 כן. 789. אוקיי, רק רגע, אני אעלה את זה במערכת. תודה רבה. אני רואה שיש לך יתרה גבוהה בעובר ושב. בהחלט מומלץ לפתוח חיסכון. מה מידת הנזילות שאתה זקוק לה? אני אצטרך את הכסף רק עוד שנה וחצי בערך. אוקיי. ואיזו רמת סיכון מתאימה לך? מה הכוונה ברמת סיכון? בגדול, הסיכון מתואם עם תנודתיות התיק שלך. ככל שרמת החשיפה למניות בהשקעה שלך גבוהה יותר, התיק לרוב נחשב מסוכן יותר. לעומת זאת, מסלול פיקדון נחשב בטוח יותר כי הכסף לא תלוי בתנודתיות שוק ההון. אולי תספר לי מה מטרת החיסכון ונחשוב על זה יחד? אני חוסך ללימודים, בגלל זה אצטרך את הכסף רק עוד שנה, אולי שנה וחצי, תלוי בסמסטר שהתחיל. אם ככה, אז עדיף שנחסוך ברמת סיכון נמוכה בריבית גבוהה. כן, אז תוכלי לפתוח לי חיסכון עם 12,000 שקל? אני רואה פה במערכת שההוצאה החודשית שלך היא בדרך כלל סביב 12,000 שקל. לכן ההמלצה שלי אליך היא לנעול כרגע רק 6,000 שקלים בפיקדון, בכדי שלא תיכנס לחוב. האם תרצה לבצע הוראת קבע של סכום קבוע נוסף? נניח 3,000 שקלים בכל חודש, כדי שתוכל להגדיל את החיסכון בכל חודש? אוקיי. כן, בהחלט. וכמה ריבית אני אקבל במצב כזה? בסכום של 6,000 שקלים בתוכנית חיסכון שנתית עם נקודות יציאה כל חצי שנה, אנחנו מציעים כרגע ריבית של 3%. יופי. עדיף מאשר שסתם הכסף ישכב בעובר ושב. בואי נעשה את זה. אין בעיה, מיכאל, בכיף. אני שולחת לך כמה טפסים לחתימה במייל, וכבר מחר הכסף ייכנס לחיסכון. שמחתי לעזור.